שלום וברוכים הבאים לפרק נוסף בסדרת מדברים למדנות פסח. בשיעורים הקודמים עסקנו בדרכים השונות לטיפול בחמץ. דיברנו על בדיקת חמץ, דיברנו על ביעור חמץ, דיברנו על ביטול חמץ. בשיעור הנוכחי אנחנו רוצים לעסוק במכירת חמץ. מכירת חמץ היא אסטרטגיה ידועה ועתיקה מאוד לטיפול בחמץ בפסח. התוספתא בפסחים, במקור הראשון שלפניכם, מספרת שישראל וגוי שהיו באים בספינה וחמץ ביד ישראל כמובן, במקרה כזה, ישראל לא רוצה לזרוק את החמץ מעבר לים לפני פסח שהרי, אם הוא יזרוק את החמץ אל הים, מה הוא יאכל לאחר הפסח? מה יעשה? הרי זה מוכרו לנוכרי ונותנו במתנה וחוזר ולוקח ממנו לאחר הפסח ובלבד שיתנו לו במתנה גמורה. כלומר, כבר התוספתא מכירה באפשרות שאם האדם צריך את החמץ לאחר הפסח, ניתן למכור את החמץ לגוי, ובאופן כזה לקבל ממנו בחזרה את החמץ לאחר הפסח, כשהחמץ מותר באכילה ובהנאה. כמובן התוספתא אינה מדברת על דבר הנעשה מדי שנה בשנתה אלא על מציאות מאוד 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 ייחודית של אדם שהולך בספינה ואילולא ינקוט כך ייתכן שלא יהיה לו מה לאכול לאחר הפסח ועם כל זה התוספתא מזהירה ובלבד שייתן במתנה גמורה. נוסחה קצת אחרת של התוספתא הזאת נמצאת בבית יוסף באורחה עם סימן תמ"ח אומר הבית יוסף, רבנו ירוחם כתב על תוספת הזו בשם בעל הלכות גדולות, ובלבד שלא יערים. כלומר, בניגוד לתוס... לתוספה אצלנו, ובלבד שיתנו לו במתנה גמורה, הגרסה, או אולי הפירוש של רבנו ירוחם בשם בעל הלכות גדולות, היה ובלבד שלא יערים. אומר הבית יוסף, איני מבין דבריו. השארי מותר לתנו לגוי במתנה ולחזור וללוקחו לאחר הפסח ואין לך הרמה גדולה מזו. כלומר, מה, מה הפירוש שלא יערים? כל האסטרטגיה הזאת היא הרמה אחת גדולה. האדם נותן לגוי על מנת שלא יצטרך לבער ועל מנת שיוכל להשתמש בחמץ הזה לאחר הפסח. מה משמעות ובלבד שלא יערים? ולכן, מסביר הבית יוסף ואפשר דשלא יערים דקאמר, היינו לו לומר שלא ימכור לו ולא ייתן לו על תנאי. זאת אומרת, אם האדם ימכור לגוי את החמץ או ייתן לו אותו במתנה, בתנאי שהוא מחויב להחזיר לו לאחר הפסח, אזי עלול לקרות שאם הגוי לא יחזיר את החמץ, נמצא שהמתנה בטלה מיקרה, ונמצא אותו אדם עובר למפרע, בבל ייראה ובל יימצא. וכך מסביר רבי יוסף את חששה של התוספתא, על פי אותה הגרסה שבה נאמר, ובלבד שלא יערים. כלומר, הבעיה היא שייתכן שהמכירה לא תועיל. כיוון אחר למדי נפתח בדבריו של הריטב"א. בפסחים דף כ, מקור ג' בדף, ובלבד שלא יערים, אבל אם הערים, והוא רגיל לעשות כן בכל השנים, למכור לגוי קודם הפסח וליטול לאחר הפסח, כנסינן לי, כונסים אותו, והוא אסור לו ולכל ישראל לאחר הפסח. כלומר, אומר הריטב"א הבעיה של בלבד שלא יערים, היא לא שהמכירה לא עובדת. הרי אם המכירה הייתה לא עובדת, זה לא משנה אם עושים אותה שנה אחת, או עושים אותה שנים רבות. המכירה, אומר הריטב"א, ייתכן שהיא מועילה כמנגנון הלכתי. השאלה היא מבבט רחב יותר. האם מבחינה רוחנית, ערכית, חינוכית, רוחם של חכמי ישראל נוחה מאדם שבמקום לבאר את חמצו, הוא בכל שנה מוכר אותו לגוי, וקונה אותו בחזרה לאחר הפסח. אומר רצב"א, מי שעושה כן בכל שנה ושנה, קונסים אותו, שלא מעיקר הדין, קונסים אותו, והחמץ אסור לו, ולכל ישראל קנס חמור, לאחר הפסח. בעצם, הבית יוסף והריטבה נחלקו, מה פירוש הגרסה ובלבד שלא יערים. האם הבעיה היא שאם תהיה הערמה, כמו תנאי על מנת להחזיר, אז המכירה לא תחול, או שהמשמעות של הערמה היא בעצם שהמכירה עצמה מועילה, המנגנון ההלכתי עובד, אבל אנחנו לא רוצים שהאדם יפעל בדרך כזאת. כמובן, השאלה הזו לא מוגבלת רק למכירת חמץ, אלא היא שאלה כללית בהלכה. הרמב״ם, בפירוש המשניות במסכת מורה, מציין חלוקה לשונית מעניינת. התחבולה המותרת, אומר הרמב״ם, נקראת הערמה, ושאינה מותרת, נקראת מרמה. אז אנחנו מבדילים בין הערמה לבין מרמה. מרמה זה דבר שהוא אסור, הערמה זה דבר שהוא מותר. בעל התפארת ישראל, בפירוש שלו על אותה משנה, הוא התחבט בדברי הרמב״ם. הוא טען שזה לא נכון. הוא אמר, לשון עורמה פירושו תחבולה, בין באופן המותר או שאינו מותר. מרמה הוא תמיד באופן שאינו מותר. כלומר, אני חוזר. הרמב״ם, במבט ראשון, אמר שכל הערמה מותרת וכל מרמה אסורה. התפארת ישראל אומר שכל מרמה אסורה, ואילו בהערמה יש מותרות ויש אסורות. למעשה גם הרמב״ם ודאי ידע שיש הערמות מותרות ויש הערמות אסורות, שהרמב״ם בעצמו בהלכות יום טוב, פרק ו' הלכה י', אומר כך אדם, מי שלא הניח עירוב תבשילין ובישל ועפה לאכול בו ביום, מי שלא הניח עירוב תבשילין, אסור לו ביום טוב שחל להיות בערב שבת לבשל עבור השבת. אבל אם הוא בישל עבור היום טוב, אלא שנשאר לו, כמובן שהוא יכול לאכול בשבת. אבל אומר הרמב״ם, אם הערים ובכוונה בישל ליום טוב יותר ממה שהיה יכול לאכול, הרי זה אסור לאוכלו, שאם תתיר למערים, נמצאו הכל מערימים, וישתקע שם עירובי תבשילים. אם כך, הרמב״ם מדבר פה על לשון אומה, הארמה, מערימין, ובכל זאת הוא אומר שהדבר אסור. והרי אתה בעצמך, הרמב״ם, אמרת לנו בפירוש המשנה שהמרמה היא הדבר האסור והערמה היא הדבר המותר, אלא התשובה לזה היא בדיוק אותו חילוק שראינו גם מקודם. מרמה אסורה כיוון שהיא לא מועילה. מרמה היא רמאות. המנגנון בכלל לא פועל. מרמה זה כאשר אדם נותן מתנה, ובאמת הוא מתנה תנאי שמעקר את המתנה. לא חלה פה מתנה. זו מרמה. אדם שיעשה דבר כזה עם חמצו לפני פסח, עבר על בל ייראהו ובל יימצא. הערמה היא כאשר המנגנון ההלכתי פועל ומועיל. אלא שעדיין נשארת שאלה אחרת. יש מקום לאסור את ההרמה לא בגלל שהדם הזה יעבור על בל ייראה ובל יימצא, אלא כיוון שהוא עובר על רצונה של התורה ועל רוח חכמים. כמו שאומר הרמב״ם לגבי עירוב תבשילין בהלכה ממנה קראנו, והשתקע השם עירובי תבשילין. לחכמים הייתה מגמה, שלא כאן המקום להעריך בה, שאנשים יעשו עירובי תבשילין, ואם תתיר את ההערמה, גם אם היא הערמה שמועילה מבחינה הלכתית, בעצם נמצאת הפועל כנגד רצונם של חכמים. ולכן הם אסרו את ההערמה הזו. כלומר, כשאנחנו דנים במכירת חמץ, עלינו לדון בשתי רמות. ברמה הראשונה צריך לדון, האם המנגנון ההלכתי מועיל? אם הוא לא מועיל, יהיה עבירה על בל ירא ובל יימצא. השאלה השנייה שאנחנו צריכים לשאול היא, גם אם נניח שהמנגנון מועיל, האם רצונה של התורה, כפי שהוא משתקף, ממצוות השביתו, מאיסור בל ירא ובל יימצא, האם רצונם של חכמים כפי שהוא משתקף מתקנת בדיקה וביאור וביטול, האם הוא מתקיים על ידי המכירה? או שמא המכירה למעשה מבטלת את קיום המצוות והתקנות הללו. ובכן, נתחיל בשאלה הראשונה, היא שאלת האם המנגנון מועיל, האם המכירה באמת מתקיימת. מצאתי בשו"ת, שנקרא שו"ת אורי ואישי. השו"ת הזה, אף על פי שאינו מאוד מפורסם, יש לי אליו חיבה מיוחדת. וזה כיוון שהוא נכתב על ידי רב טויבש, שהיה רבה של יאסי בסוף המאה ה-19. מאחר והמשפחה שלי באה... מן העיר יאסי, אז על כן, אני, אה, יש לי חיבה מיוחדת לאותו רשות אה, ולאותה פסיקה, ואקריא בפניכם. כמובן, ישנם רבנים נוספים אה, לאורך הדורות שהעלו את הבעיה הזו. וכך הוא כותב, בדבר החדש אשר נבדה מלב לעשות מכירת חמץ במכירה כוללת, שיקנה איש אחד כל החמצים שבעיר. אומר הרב טויבש, כבר גיליתי ברבים שהתקנה הזאת אין בה ממש. איך ייתכן שאיש אשר בכל השנה אינו עושה שום מסחר וקניין, אשר אין עמדו מאומה, פתאום קודם חג הפסח יפרוץ מסחרו לרוב לקנות חמץ למאות ולאלפים? איך אפשר לכנות זאת בשם מכר וקניין כלל? אין זה כי אם סיכלות ועברון עיניים למען ביצוע בצע. כסף. אומר הרב טויבש, המכירה הזאת היא ודאי דבר שאינו נכון. אין איש מתכוון לזה. אותו אדם לא מתכוון לקנות, אותו גוי לא מתכוון לקנות את כל החמץ של היהודים בעיר יאסי, וכמובן ששם היה מדובר הרבה פעמים על שיכר ועל בירה ועל כל מיני דברים שבתי חרושת מפעלים מאות ואלפים. אין שום סיכוי שאותו גוי יהיה באמת מסוגל לקנות את הכל. ולכן ודאי שלאחר הפסח הוא יודיע שהוא משלם את הקניין על ידי החמץ עצמו, כפי שנוהגים לעשות. וכך יחזור החמץ אל בעליו היהודיים. אבל מאחר ולא הוא באמת מתכוון לקנות, ולא היהודים באמת מתכוונים למכור, הרי שהמכירה אין בה גמירות דעת. ואם נאמר ונטען שמדובר בדברים שבלב, והרי ההלכה הנהוגה היא שדברים שבלב אינם דברים, כלומר, כאשר אדם עושה פעולה ואומר בפיו שהוא מתכוון לעשות אותה, אנחנו לא בוחני כליות ולב להגיד שאולי הוא לא התכוון? הרי זה נאמר דווקא בדברים שהם בלב, אבל דברים שהם בליבו ובלב כל אדם, כלומר, מה שברור וידוע לכולם. אין זאת כי אם סיכלות ועברון עיניים, וברור שאין כאן גמירות דעת, ולכן אין כאן קניין. כלומר, אומר הרב טויבש, לא מדובר בהערמה, מדובר במרמה, ברמאות. ולכן, המכירה לא מועילה, והמוכרים עוברים בבל יראה ובל יימצא. כמובן, השאלה הזאת היא לא שאלה חדשה, ויש, וכך נהוג היום, אלה שנוהגים במכירת חמץ, נוהגים, הרב משתדל מאוד, הרב שממונה על ידי בעלי הבית, בעלי הבתים. למכור את החמץ, אמור להסביר לכל אחד מהבאים אליו עד כמה המכירה היא רצינית ולשכנע אה, אותם שהם אכן מתכוונים למכור ואם יגיע הגוי ויבקש את החמץ אז הם באמת ייתנו לו וכדי להגביר את רצינות המכירה נוהגים לבצע קניין על השליחות אף על פי שזה לא נצרך מבחינה הלכתית ונוהגים לרשום מספר טלפון שאפשר יהיה להשיג את בעלי הבית על מנת שאם הגוי ירצה הוא אכן יוכל לאסוף את החמץ ואני אף מכיר כמה רבני שכונות שעושים את המכירה בעצמם ו... שנוהגים לבקש מהגוי שייכנס לבית אחד כל שנה לקחת ממנו את החמץ על מנת אה, לייצר תחושת רצינות חזקה יותר בקרב בעלי הבתים שלהם. וכל הדברים האלה הם ודאי יפים ונכונים ונראה שבסך הכל הדעה המקובלת היא לסמוך שאכן רצונם של האנשים שלא לעבור על בל ייראהו ובל יימצא חזק יותר מאשר הרצון שלהם שהחמץ לא יימכר והוא יישאר להם לאחר הפסח. ולכן אם באמת יבוא הגוי, מן הסתם הם יקיימו את המכירה וימסרו לו את החמץ. כלומר, דעתם היא אכן למכור את החמץ, וגם אם מישהו לא רציני, יש מספיק ספק בדבר על מנת שנאמר שחוסר רצינותו היא רק דברים שבלב שאינם דברים. מי שרוצה יעיין, פה בדף המקורות הבאתי מהרבה של וייס ומקור ט', אבל ישנם עוד רבנים רבים אחרים מאוד שכתבו על העניין הזה. אני רוצה להתקדם מכאן לשאלה שאני מניח שמטרידה את רבים מאיתנו, והיא שמכירת חמץ נראה שהבעיה בה היא לא רק בעיית המרמה, אולי לא בעיקר בעיית המרמה, אלא שהבעיה היא בעיית הערמה. זאת אומרת, האם אין כאן פעולה כנגד רצונו של, רצונה של התורה, רצונם של חכמים? האם לא אמרה התורה תשביתו שאור מבתיכם? ובמקום להשבית את השאור, אנחנו הולכים ומוכרים אותו? השאלה הזאת הועלתה גם היא על ידי פוסקים בדורות קודמים. אחד מהם הוא הבכור שור. אף כתב uh, תשובה מאוד מעניינת, בחידוש, בחידושיו כתב uh, רעיון מאוד מעניין. הוא אומר באמת, אסור להערים על דברי תורה. וכל הערמות המותרות הן תמיד על דברי חכמים. עוד הפעם, איננו מדברים כאן על מרמה. אם המנגנון לא עובד, ודאי שזה לא מועיל לא בדברי תורה ולא בדברי חכמים. אבל בהערמה, אומר רבי חורשור, הערמה בעייתית דווקא אם היא נעשית נגד התורה, אך היא אינה בעייתית אם היא נעשית נגד חכמים. מה הסיבה לכך? הסיבה לכך פשוטה, כיוון שהתורה היא מקצרת. ולכן התורה אמרה לך את רצונה, ואתה יכול למצוא פרצות שיאפשרו לך לעקוף את הרצון הזה, אבל אז אתה פועל נגד רצונה של התורה, וזוהי הרמה האסורה. לעומת זאת חכמים אין עליהם את צד הקיצור, הם נמצאים בתורה שבעל פה, ואילו הם ירצו לאסור את הערמה הזאת, הם יאסרו אותה. ואם לא אסרו אותה, שמע מינא, דניחא להו לרבנן. כלומר, נראה מכך, אם הם לא אסרו את ההרמה, כנראה שההרמה הזאת נוחה להם, אין להם בעיה שתעשה אותה, והיא לא נגד רצונם. וכעת אומר הבכור שור, מאחר ואנחנו ממילא מבטלים את כל החמץ. אז מדאורייתא אין פה איסור בל ירא ובל ימצא. וכל מה שנותרנו הוא רק עם החובה דה רבנן, שהמבטל צריך בכל אופן לבדוק ולבער, מאחר וזרק דין דה רבנן, ההרמה מותרת בו, ולכן מותר למכור על מנת להימלט מדין הבדיקה והביאור. רבים מהאחרונים חלקו על הבכור שור. כיצד אתה יכול לומר שאותו חמץ שאותו אנחנו מבטלים, אותו אנחנו גם מוכרים? לא ניכנס עוד הפעם לכל הדיון בהגדרת ביטול, היינו בשיעור אה, שהקלטנו אה, על זה. אבל בין אם אנחנו אומרים שהמשמעות של ביטול זה לחשוב שהחמץ הוא חול, בין אם המשמעות של ביטול היא להפקיר את החמץ. איך אתה יכול למכור דבר שבעיניך הוא חסר חשיבות? איך אתה יכול למכור דבר שהפקרת אותו? וכך טען החתם סופר כאן במקור יא כנגד הבכור שור. ייתכן שכוונת הבכור שור הייתה כזאת. ודאי שלא אותו חמץ שאנחנו, מבקרים, שאנחנו מבטלים, הוא אותו החמץ שאנחנו מוכרים. אך כיוון שהיינו יכולים לבטל אותו, רואים מכאן שכבר התורה לא הייתה לה בעיה אם אנחנו נחליט להפקיר או נחליט למכור לגוי. וממילא כל מה שאנחנו מתמודדים איתו הוא רק רצון חכמים, שמה שיבוטל גם יישרף, ובכן לדבר הזה מספיקה המכירה. ייתכן שזו הייתה כוונתו של הבכור שור. בין כך ובין כך, באמת יש מן האחרונים שנמנעו מלמכור חמץ במקום בו מדובר באיסור דאורייתא. מכיוון שהם לא קיבלו את היסוד של הבכור שור, שהביטול מתיר גם את המכירה, והם כן חששו לתוספתא או לריטווה שראינו מקודם, כלומר הם חששו להערים נגד מצווה מן התורה. הדברים ידועים בעיקר בשם אגרה, ומופיעים במעשה רב, שזה ספר שאוסף את מנהגי אגרה, וכך נאמר שם, שלא למכור שום דבר חמץ, כי אם מכירה עולמית. כלומר, אגרה חשש למכור חמץ באופן שיקנה לאחר הפסח, והתיר מכירת חמץ, רק אם באמת כוונתו למכור מכירה גמורה וחלוטה, ולא לקנות לאחר הפסח. עד כדי כך החמיר הגרעה, שאמר שאחר הפסח אין לי כך מהשוק. מה שאופים מקמח של ישראל ומשמרים ויאש ושיכר של ישראל, כי המכירה גרועה. עד היום, כמובן, מי שמכיר את החומרות הנהוגות, יודע שיש רבים שנוהגים להחמיר ולא לקנות, אלא מוצרים שנכתב עליהם, שהם נטחנו לאחר הפסח. ואז ידוע שהם לא מחמץ שנמכר קודם הפסח. מצד שני, ודאי יש פוסקים רבים שכן סמכו על היתר המכירה. ייתכן, ונסיים במחשבה הזו, שהשאלה האם במכירת חמץ יש משום עקיפה של רצון התורה, תלויה באותה שאלה שכבר כמה פעמים העלינו בשיעורים הקודמים כשעסקנו בשאלת החמץ. מה רצונה של התורה לגבי החמץ? המצווה היא מצוות תשביתו. אך האם מצוות תשביתו כוונתה שיש כאן, כמו שראינו בשיטת רבי יהודה, איסור בחפצה, דבר שמצוותו בשריפה, שהייעוד שלו הוא לשרוף אותו. אם כך הדבר, ודאי שמכירה שלו קודם הפסח, יש בה משום הערמה על רצון התורה והקיפתה. אבל אם אנחנו מבינים שמצוות תשביתו היא משרתת. את מצוות בל ייראה ובל יימצא, כמו שאמרנו בשיטת חכמים, מפרר וזורע לרוח, עיבודו בכל דבר, כמו שהסביר רב חיים מבריסק, שראינו בשיעור לגבי מצוות השביתו, לגבי ביאור חמץ. אם אנחנו מבינים שמצוות השביתו היא רק משרתת של בל ייראה ובל יימצא, אז מה באמת משנה אם האדם משבית את החמץ מרשותו על ידי ביאור או על ידי מכירה? בין כך ובין כך מתקיים רצון התורה, ואם כך שאלת מכירת חמץ, לא במובן ההלכתי, האם המנגנון עובד, אלא במובן הערכי, האם הוא מומלץ, תלויה בשאלה הגדולה, מה עניין איסורו של החמץ בפסח.